שלום, היום נדון על מחלת הסוכרת, דרכי טיפול במחלת הסוכרת, מניעת הסיבוכים של הסוכרת, מה מומלץ לאכול לחולי סוכרת, מה לא כדאי לאכול, וכמובן אם פחמימות כדאי לצרוך או לא כדאי, ולגבי שומנים כמובן גם כן, אך זאת לאחר הפתיח. Health and Fitness by Kobe Esser. For a consultation session at the clinic, contact us at 052-856-7140. אז מספר מילים על מחלת הסוכרת. ארגון הבריאות העולמי מכיר בשלוש סוגים של בעצם עיקריים כמובן של סוכרת. כאשר ישנה את סוכרת טייפ 1, שידועה בשמה העממי כסוכרת נעורים, שהיא סוכרת גם בעברה תלויה באינסולין, שבה זו מחלה בעצם אוטואימונית, שבעצם הגוף תוקף את הלבלב עצמו, את תאי בטא בלבלב, את תאי לנגרהס בעצם, וכך נוצרת המחלה. ישנה סכרת מסוג 2, או בלשון העם סכרת מבוגרים, שהיא סכרת שנגרמת לרוב כתוצאה מהשמנה בטנית, בכלל מהשמנה, או מאורח חיים נקרא לזה לא תקין, בחוסר פעילות גופנית. וישנה את הסוכרת ההריונית, שהיא נוצרת לרוב כתוצאה מהיריון כמובן. היא ברוב המקרים, ב-80% מהמקרים חולפת לאחר תקופת ההיריון, אך ישנם אלמנט בעצם יותר נכון חזק שלרוב אותם נשים שהיה להם סוכרת הריון יפתחו בעתיד את מחלת הסוכרת, לרוב טייפ 2. היום נדבר על העמדה של איגוד אמריקאי לחולי סוכרת. לטענתם מומלץ לאכול פחמימות וניתן להמיר אותם בתחליפים אחרים, כלומר אפילו כסוכר שמצוי בפירות, פרוקטוז וכו', ניתן להמיר אותו מפחמימה מורכבת ולהפך. מבחינת הפחמימות כמובן שהמומלץ לאכול דגנים מלאים, לטענתם ככה, בניגוד לטענות אחרות, היות והם משמשים למקור טוב לוויטמיני B קומפלקס, כלומר כל משפחת ה-B, ויטמין E שהוא נוגד חמצון, הם פחמימות מורכבות וסיבים תזונתיים, זה מקור טוב של דגנים מלאים, שבעצם תפקידם לבסס את רמות הסוכר בדם, כלומר לשמור על רמות מאוזנות של סוכר בדם, הסיבים מאוד חשובים לכך. כמו כן, הסיבים התזונתיים חיוניים לתחושת שובע, כאשר אנו אוכלים דגנים מלאים, שהוחסר מהם בעצם הקליפה של הסיב עצמו בעצם, כמו למשל אורז לבן לעומת אורז מלא, או כמו למשל שיפון מלא לעומת שיפון לבן, אז בעצם אנחנו נקבל פחות סיבים, ויחד עם הסיבים בעצם נקבל גם פחות ויטמינים ומינרלים, כלומר נקבל בעצם פחמה יותר מזוקקת, יותר מתועסת, ויצור לנו גם פיקים יותר גבוהים ברמות הסוכר, פחות בריאה, פחות מזינה וכו'. וזאת בהשוואה כמובן לרמות סוכר, אם נשווה אותם לדגנים מלאים, לעומת דגנים ריקים או מתועשים מה שנקרא. הדגנים השכיחים יותר בישראל הם כמובן חיטה, שיפון ואורז, לעומתם דגנים קדמוניים שהוזנחו, וזאת בשל חוסר או בעיה בכמות הקמח שניתן להפיק מהם מבחינה תעשייתית. למשל, אחד מהקמחים האלה הטובים יותר ומצוי בקמח קוסמין ודוחן, שיש להם אינדקס גליקמי נמוך יותר ומאוזן יותר, וזאת הסיבה שבעצם פשוט זנחו אותם, היות הם תורמים פחות קמח, פחות עמילן בעצם, ויותר סיבים תזונתיים. וזה למעשה מה שאנחנו היום בעולם הקדמה מחפשים. אז יחד עם הדגנים הקדמוניים יש לנו כאן את כמובן קוסמת, אורז בר, קינוע וכו'. אך אין זה אומר שניתן לאכול דגנים ללא בקרה. כלומר, כי אם מכילים פחמימות, ולכן צריך גם לדעת הדבר הזה, כלומר לא ליצור יותר מיני פחמימות. גם כאן ישנו הצורך לבדוק ולנטר את כמות הפחמימות שיתאימו למטופל הסוכרתי, היות והפחמימות הם מקור עיקרי שמגביר את רמות הסוכר, את רמות הגלוקוז בדם, וכך גם את הדרישה לאינסולין. אציין גם כי לסוג הפחמימה ישנה השפעה על רמות הסוכר בדם. למשל, לפחמימה מחיטה לבנה לעומת חיטה מלאה, למשל פחמימה שמגיעה מפרי לעומת פחמימה שמגיעה מאורז וכו'. ואציין גם כי לסוג הפחמימה ישנה השפעה על רמת סוכר בדם. למשל, פחמימה פשוטה, כלומר סוכר, לעומת פחמימה מורכבת, למשל דגן מלא. אז כמו שציינתי, ישנו גורם חשוב נוסף שנקרא אינדקס גליקמי, אשר קובע את קצב חדירות הסוכר למחזור הדם ואת רמת עליית הסוכר בדם. למשל, מדד גליקמי של פרחיות אורז, זה 100-120 ממוצע,
ובהשוואה ללחם שיפון מלא שהמדד הגליקמי שלו הוא 66. כלומר שאנחנו יכולים לאכול את אותה כמות פחמימות, את אותו 15 גרם פחמימות שנחשב למנה, משני המקורות הנ"ל, ואנחנו נציג תמונת דם שונה, כלומר עלייה מהירה יותר בהשוואה לעלייה מתונה יותר של רמות הסוכר בדם. דוגמה נוספת היא פסטה על הדנטה לעומת פסטה רכה. יהיה להם אינדקס גליקמי שונה בדם. ואתן כמה דוגמאות על נושא, אפרופו דיברנו על אינדקס גליקמי, אז מאוד חשוב ככה להסביר את זה. ולמשל שעורה וגריסים, האינדקס הגליקמי שלהם הוא 36. אוקיי? אז 36 ו... סין. למשל בורגול הוא פחות מעובד, האינדקס הגליקמי שלו זה בערך 69. אני פחות או יותר אומר דברים שאני זוכר. אז בואו נרשום, בורגול 69. בואו נראה איזה עוד גנים אנחנו מכירים שהם טובים. יש לנו את השיבולת שועל, שהאינדקס גליקמי שלו ממוצע של 70, כלומר יש האינדקס גליקמי נמוך באופן יחסי, וזה גם בגלל תכולת השומן שיש בתוכה. יש בה בשיבולת שועל חומצת שומן נדירה בצומח שנקראת GLA, זאת אומרת שאנחנו אוכלים ביום יום הכוונה, וה-GLA וגם הלולאיק אסיד זאת חומצת שומן שמאוד חיונית לבלוטת ההיפופיזה ולכל מיני מערכות ההורמונליות שלנו בגוף, אז נציין אותה, שיבולת שועל 70. שיבולת שועל. מה עוד אנחנו יודעים? לחם שיפון מלא למשל, האינדקס הגליקמי שלו זה 66. אוקיי? אורז בסמטי 70. אז נוסיף לכאן שיבולת שועל ואורז בסמטי. אוקיי? אמרתי לחם שיפון מלא זה 66. אז אפשר להוסיף לכאן, בואו נרשום 66 שיפון מלא, לחם. אוקיי? ואז כאן אנחנו יכולים להרכיב לנו בעצם דגנים שהם מאוד טובים באופן יחסי. אציין שלמשל אורז לבן, זה תלוי מאיזה סוג, כי יש אורז לבן שהוא יסמין, שיש לו אינדקס גליקמי גבוה יותר, יש אורז שהוא אורז בסמטי שיש לו אינדקס גליקמי נמוך יותר, אבל בגדול לאורז יש רמת אינדקס גליקמי בערך של 80 בממוצע, אוקיי? אורז לבן, כן, שהוא נקי. אז 80 אורז לבן. אז כמו כן אמרתי, באורז בסמטי דרך אגב זה צריך להיות 70, בקוסקוס זה 93, בלחם לבן זה 100, אוקיי? אז נרשום כאן 100 לחם לבן. לכן משווים את הפרוסת לחם לבן הזאת, את הלחם הלבן ליתר המזונות, כי קבעו אותה כסטנדרט, או לגלוקוז בדרך כלל, לסוכר אדם מה שנקרא. כאשר בעצם לחם לבן זה 100, כל היתר הם מתחתיו או מעליו. למשל, אם אנחנו נשווה את זה לגורמים שהם יותר מעלי סוכר בדם, אז נמצא שיש להם אינדקס גליקמי גבוה יותר והם פחות בריאים ופחות מומלצים לנו. לכן מה שמומלץ לנו יותר, אם כבר אנחנו הולכים על דגנים, אז זה יותר הדגנים האלה שהם בעצם יש להם אינדקס גליקמי מאוזן יותר או נמוך יותר, ופחות למשל מלחם לבן שיש לו אינדקס גליקמי ככה גבוה, בדומה לסוכר אפילו, כן? אז אין הרבה הבדל לפעמים, באופן יחסי כמובן. למרות שצריך לצרוך באופן כללי, מן הסתם תמיד דגנים יותר מלאים, פחות מתועשים וכו', וככה נשמור על אינדקס גליקמי יותר מאוזן. כמו כן, גורם שמשפיע על רמות האינדקס הגליקמי הוא תכולת הסיבים בארוחה. למשל, אם אנחנו אוכלים לחם לבן שיש לו אינדקס גליקמי של 100, יחד עם ירקות, אוקיי? יחד עם סלט ירקות שמכיל הרבה סיבים, שהוא עשיר בסיבים, אנחנו נקבל אינדקס גליקמי נמוך יותר, אוקיי? האינדקס הגליקמי, אני אצייר לכם את זה כאן, נמחק את זה. ונצייר כאן. את האינדקס הגליקמי ניתן לצייר אותו בגרף כזה, אוקיי? כאשר אנחנו, בוא נגיד, בין 80 ל-100, בוא נגיד בצום כאן, בנקודה הזאת, ולאחר אוכל,
אוקיי? לאחר אוכל, אנחנו כאן צריכים להיות על בערך 140, במצב בריא, במצב של סוכרת מגיעים 150 ויותר. אז בוא נגיד אם אכלנו, בוא נגיד בזה כאן לאחר אוכל, אנחנו כאן בצום, קמנו, אכלנו את האוכל, אנחנו יכולים ליצור אינדקס גליקמי כזה. אם אכלנו סוכר, נקפיץ אותו לכאן, והגוף שלנו ישחרר אינסולין בתגובה, ורמות הסוכר ירדו בפיק מאוד חד, ואז נרגיש גם תחושת רעב לא מוצדקת, ולמרות שהתאים עדיין שבעים, אבל עדיין רמות הסוכר יהיו יותר נמוכות. ברגע שאנחנו אכלנו פחמימה, ניקח את זה בצבע אחר, פחמימה בעלת אינדקס גליקמי נמוך יותר, אנחנו נגרום, לאחר הצום, אנחנו נגרום לרמת סוכר לעלות בצורה יותר איטית ולרדת בצורה יותר איטית, אוקיי? כאשר הפיק שלנו יותר נמוך, אומנם הציור, הגרף הוא לא כל כך מדויק, אבל זה בגדול. אם ניקח סוכר, הוא יעלה מהר וירד מהר, כאן הפחמימה המורכבת, או הפחמימה עשירת הסיבים, בעלת האינדקס גליקמי נמוך יותר, תספק לנו אנרגיה ארוכת טווח. אוקיי? כמו מעין אינפוזיה שמספק לנו גלוקוז, סוכר למחזור הדם, טיפין, וזה הרעיון. אז כמו שציינתי, תוספת של סיבים מאוד חשובה מירקות, ממזונות מלאים, גם דגנים וגם קטניות, וזה גם מפחית את רמות הסוכר בדם, כלומר שהפיקים, כמו שציינתי כאן, יהיו יותר נמוכים ויותר מאוזנים. אציין שגם אכילה של שומן מאיתה את קצב חדירות הגלוקוז למחזור הדם. כלומר, אם ניקח לחם לבן, כמו שציינתי שהוא מעלה את הסוכר מהר כזה, ונצרף איתו, בוא נגיד, שמן זית ככה שטובלים, או בעבר נהגו לטבול אותו, בוא נגיד ככה, אז אנחנו ניצור בעצם אינדקס גליקמי יותר קרוב לזה, יותר קרוב לפחמימות המלאות יותר, בהשוואה לפחמימה של לחם לבן, למשל, או סוכר סתם שאנחנו אוכלים, אז זה נושא חשוב. כמו כן, החלק היותר חשוב לדעתי, זה נושא של קטניות. קטניות זה דבר מעולה, אומנם לחלקנו גורמים לגזים, אבל קטניות וגם ירקות הם מקור עשיר ביותר לסיבים תזונתיים, אשר תורמים לסוכרת, לסוכרתיים, יותר נכון, לספוג את רמת הסוכר שלהם מהאוכל, מהפחמימות, בצורה יותר איטית. לכן קטניות הן בעלות אינדקס גליקמי נמוך יותר, יותר קרוב לזה מאשר לזה. אוקיי? אז זה מאוד חשוב, כמובן זה בהשוואה לדגנים או למזונות אחרים, אבל בלי שום קשר זה מאוד חשוב, קטניות חשובות וטובות ובריאות, הן בעיקר עדשים, חומוס, פול, תורמוס, הן בעצם יכולות לשמש כתחליף לפחמימות ממקור של דגנים, או בשילוב יחד, למשל אורז בר, למשל אורז רגיל, יחד עם עדשים, מקבלים מג'אגרה, גם חלבון מלא, וגם יהיה לו אינדקס גליקמי נמוך יותר בהשוואה לאכילת אורז לבן למשל, אוקיי? ואם נוסיף לזה סלט גם, אז בכלל נקבל אפקט מאוד מאוד טוב לטווח ארוך. כמו כן, יש לציין על שומנים חשובים לאכילה, אני אדבר היום רק על האומגה 3, כמובן יש שומנים רב בלתי רבועים וחל בלתי רבועים שמאוד מאוד חשובים לנו. היום נדבר על האומגה 3, שהוא מצוי בעיקר, כמו שאנחנו יודעים, בדגים, בצורתו הפעילה כמובן, בצורת ה-DHA ו-EPA, או במקורות מעולם הצומח, ששם לא מצוי הצורה הפעילה שלהם, כגון זירי פשטן, זירי צ'יה, פולי סויה, אגוזי מלך וכו'. אציין שכדי להמיר אותם בצורה פעילה ל-DHA ו-EPA, הכבד שלנו אמור לעשות את הפעולה הזאת. זה בתנאי שהכבד מתפקד באופן אופטימלי ולא רבוי בתרופות והורמונים שהרבה אנשים רבויים בהם, או אלה שאוכלים הרבה ג'אנק, הכבד שלהם לא מתפקד בצורה הכי אופטימלית. אז חשוב לדעת את הנושא הזה. כמו כן, ציינתי הנושא של אומגה 3, אז היא חיונית גם כן, החומצת שומן הזאת חיונית לתנגודת לאינסולין, לצמצום התנגודת לאינסולין, כמו בסוכרת טייפ 2, שיש אינסולין רזיסטנס. היא חיונית לתפקוד תקין של מערכת הקרדיו-וסקולרית, למערכת לב וכלי דם, מונעת את טרומבוסים, קרישי דם. דרך אגב, דגי מים קרים, הם דגים שעשירים בחומצת שומן הזאת, באומגה 3, וזה למה? לא בגלל שהם שומרים על הבריאות שלהם, ולא בגלל שהם יותר שמנים, ובגלל שהם, כי ככל שיש תכולת השומן בדג יותר גבוהה, חיי בהם יותר אומגה 3. אבל לא רק זה, אלא בגלל שהאומגה 3 מונעת את המצב הקיפאון של הדם שלהם, כמו חומר נגד קיפאון ברדיאטור ששמים במדינות קרות. אותם דגים של מי מעיינות קרים, או ים קר, ים ארטי בצפון, הרבה פעמים יש שם הרבה קרחונים. עכשיו, אם המים שם שואפים כמעט לנקודת קיפאון שלהם, אם אותו דג היה זורם בעורקיו בנימיו דם רגיל שהוא לא עתיר באומגה 3, שהוא דל באומגה 3, הדם הוא היה קופא פשוט מאוד ומת.
האומגה 3 מונעת את קרישיות הדם בעצם, וככה משפרת את זרימת הדם בכלי הדם של אותו דג. אנחנו מקבלים בזה הטבות נוספות כמובן, אז כמו שציינתי, וזה חשוב לדעת את הנושא הזה. כמו כן מספר מילים על פעילות גופנית שהיא מאוד חשובה. פעילות גופנית מצידה דומה מאוד לפעילות האינסולין, וזאת על ידי הגברת חדירות הסוכר וניצולו בתאים. כלומר, הפעילות עצמה גורמת לנו לנצל את הסוכר יותר טוב, גם אם לא יהיה לנו אינסולין, הוא ינצל אותו יותר טוב. כמובן שהאינסולין זה אחד הגורמים החד משמעיים שגורמים לניצול הסוכר, לקליטתו בתאים. בלי אינסולין, הגוף שלנו לא קולט תאים, לא קולט סוכר בתאים בעצם. אוקיי? אז כמו כן, גם פעילות גופנית חיונית בעצם לשמירה על היבטים נוספים. כמו כן, על מערכת לב וכלי דם, השפעה על רמות שומנים בדם, עליית HDL כולסטרול, אחד הגורמים החשובים ל-high density ליפופרוטאין, אותו ליפופרוטאין, אותו נשא כולסטרול שחיוני לקחת את הכולסטרול מהעורקים ששתולים שם בעורק בלב עצמו. אם אני אצייר לכם את זה כך, בוא נגיד כאן, בוא נגיד שזה העורק, ופה יש את הכולסטרול ששקע, אז מכאן הוא לוקח אותו ומעביר אותו אל הכבד שלנו שמצוי כאן, ולוקח אותו, מעביר אותו לשם, לשם מטאבוליזם שלו שם. כשיש רמות נמוכות של HDL, אז יהיה לו שקיעה מוחשת וטרשת עורקים מוחשת. במיוחד עניין גם עלייה של LDL, של Low Density Lipoprotein, הוא אותו חלבון, אותו נשא שלוקח את הכולסטרול, במארז, מאגד אותו מהאזור של הכבד, ומוביל אותו ושוטל אותו פה בעורקים של הלב. לכן הוא נחשב לגורם סיכון למחלות לב וכלי דם. כמו כן, פעילות גופנית חיונית להורדת הטריגליצרידים. אז כמו שציינתי, ונסכם את זה כך, אוקיי? נסכם את זה כך, ספורט, ככה. הספורט חיוני כמו שציינתי לעלייה של HDL כולסטרול, מעלה את הכולסטרול הטוב, במרכאות הטוב, אותו נשא שמנקה את העורקים, הוא חיוני להורדת הטריגליצרידים, TG, זה קיצור של טריגליצרידים, הוא חיוני בהחלט לשיפור זרימת הדם בעורקים, בלב, הוא אפילו יכול, פעילות גופנית מצידה יכולה אפילו לפתח מעקפים טבעיים בלב, וכך לשפר, אם אותו בן אדם לקה כרגע בהתקף לב והוא ספורטאי מיומן, יהיה לו עדיין אספקת חמצן טובה יותר לשריר הלב, כי הוא פיתח מעקפים טבעיים. זה גם קורה בדרגות הגבוהות של הספורטאים. אוקיי? כמובן שהכי חשוב זה כמובן לשמור על ערכים של שומנים תקינים בדם, בריאות תקינה וכו', אבל גם, זה גם נושא חשוב, הנושא של מעקפים טבעיים שהם נוצרים כתוצאה מפעילות גופנית מאומצת לטווח ארוך של שנים וכו'. למרות שישנן גישות שונות מהגישה האמריקאית של האיגוד האמריקאי לסוכרת, ישנה כמובן גישות נוספות, כגון דיאטה קטוגנית, כלומר דיאטה שעשירה בשומנים, בחלבונים ודלה מאוד בפחמימות. הרעיון כאן הוא שאכילת פחמימות תיצור דרישה מוגברת לאינסולין, וזאת בעצם כדי להכניס את הסוכר ממחזור הדם לתאים. אך לחלק מהאנשים השמנים ישנו מצב שנקרא תנגודת לאינסולין, והלבלב עובד שעות נוספות ומפריש יותר אינסולין, לכן זה נקרא היפר-אינסולינמיה. מה גם שההורמון אינסולין גורם לנו לתחושת רעב, לחוש רעבים, וזאת בעצם עקב כך גם נשמין יותר, וזה רעב לא תמיד מוצדק, לרוב הוא לא מוצדק. אוקיי? אז אם אני אצייר לכם גרף על הנושא הזה, אז הוא ייראה כך. בואו נגיד שזה גרף, זה רמת סוכר בדם, וזה ציר הזמן. אוקיי? אז אם ניקח נאכל הרבה פחמימות, הסוכר יעלה ככה, בעיקר שאוכלים סוכרים, יעלה לרמה הזאת. במצב תקין זה צריך להיות בערך 140, אבל לפעמים גם מעבר הוא עולה ל-150 ויותר, בסוכרתיים הוא עולה הרבה יותר מזה, אפילו ל-200 ויותר. אם נאכל מזון, זה כשאוכלים פחמימות, קרבוהידרט, אני מסיים את בעוד C, פחמימות. כשאנחנו אוכלים, לעומת זאת, חלבונים, רמות הסוכר אכן גם כן יעלו, אבל בצורה יותר מתונה. אוקיי? וגם פחות, הם יקפיצו פחות רמות הסוכר. חלבונים זה P, פרוטאין. ואם נאכל שומנים, פט,
שומנים, אז הם בקושי יעלו את רמות הסוכר בדם. אוקיי? ולכן האסטרטגיה שעומדת אחרי הדיאטה הקטוגנית היא לאכול כמות מתונה, אפילו לא גבוהה כל כך של פרוטאינים, חלבונים, וכמות גבוהה של שומנים. וכמות מאוד מאוד נמוכה של פחמימות, ואז ניצור מצב של מאוזן יותר של רמות הסוכר בדם, בדומה לתרופות שעושות את זה. כלומר, שאכילת פחמימות תגרום לנו לעלייה ברמות הסוכר בדם, ואנו זקוקים לתרופות כדי לאזן את המצב, את הסוכר בדם, וזה בעצם מצד שני, יש לאכול פחמימות כדי למנוע היפוגליקמיה ורמת סוכר נמוכה בדם, כתוצאה מהשימוש בתרופות, כגון אינסולין, אולי תרופות אחרות, מהסולפאוריה וכו', וזה יוצר לנו מעגל קסמים. כלומר, חשוב לאכול פחמימות לחולים סוכרתיים, זה הטענה של הדיאטה הקטוגנית, שצריך לאכול פחמימות, כי אנחנו צריכים לשמור רמות סוכר מאוזנות, גבוהות יותר בדם, ובעצם אנחנו לוקחים תרופות כדי להוריד את הסוכר, אז זה מין מעגל קסמים כזה. אז נקודה חשובה נוספת כשמדברים על דיאטה קטוגנית היא שניתן תמיד לומר שבעצם גופנו אינו זקוק בכלל לפחמימות. בניגוד לחלבונים ושומנים, היות וניתן לחיות ללא פחמימות, ללא סוכרים בכלל, הגוף שלנו יודע לחיות ללא הסוכרים, בעצם לא יודע לחיות ללא חומצות אמינו חיוניות שמצויות בחלבונים, ללא חומצות שומן חיוניות שמצויות בשומנים. אנו יכולים ליצור סוכר, כלומר גלוקוז, סוכר אדם, וזאת גם ללא אכילת סוכר, ללא אכילת גלוקוז, בתהליך שנקרא גלוקונאוגנזה. כך ניתן לומר בעצם שאנחנו בעצם לא זקוקים לסוכרים, אך כן זקוקים לשאר רבות המזון, כלומר לא זקוקים לקרבוהידרט, זקוקים לפרוטאין ולפט. כמו כן, דבר חשוב נוסף לציין הוא שאכילה קטוגנית, כלומר מיעוט בפחמימות, רמה בינונית של חלבונים ורמה גבוהה יותר של שומנים, תיצור ירידה ברמות הסוכר בדם ובתנגודת לאינסולין, תוריד גם אותה. היבט אחר בדיאטה צמחונית בעצם, זה כבר נקודה אחרת, שטוענת שביכולתה למנוע את מחלת הסוכרת טייפ 2 בעיקר כמובן, וזאת על ידי בעצם דיאטה שתכיל בעיקר פחמימות, 80% פחמימות, היא נוגדת את העיקרון של הדיאטה הקטוגנית, והיא תהיה מאוד דלה בשומנים ובחלבונים, 10% מכל אחד, 10% שומן, 10% שומן, 10% חלבון ו80% פחמימות, בעיקר פחמימות פשוטות שמגיעות מסוכרים של פירות, סוכרים טבעיים כמובן, כמו שציינתי. הרעיון בדיאטה צמחונית, כמו שציינתי, אז בנושא הזה שהיא עשירה בפחמימות, אז היא כאילו אמורה לעודד אינסולין. זה נכון ולא נכון, כי בעצם הרעיון שעומד אחרי היפר-אינסולינמיה או רמות גבוהות של אינסולין בדם, הוא שפשוט לא תדמו את האינסולין למפתח שמכניס את הסוכר ממחזור הדם לתוך התאים. אוקיי? ותחשבו שבמנעול הזה, יש לי את המפתח, האינסולין, ויש לי כאן את המנעול, ובמנעול יש מין כדוריות או לכלוך של שומן, אוקיי? זה אחד התיאוריות, דרך אגב, שמדברות על הסוכרת ועל היפר-אינסולינמיה, הוא מכניס את המפתח, אבל הוא לא מצליח לפתוח את המנעול, ולכן הגוף מייצר עוד אינסולין לאזן את רמות הסוכר, אבל עדיין הוא לא מצליח לאזן את זה. אז דבר נוסף שחשוב כאן, שדיאטה צמחונית בעצם היא דלה מאוד בשומן, דלה מאוד בחלבונים, עשירה בפחמימות בעיקר פשוטות, ואז כתוצאה מכך הרעיון שהוא מנקה את השומנים ברצפטורים, בקולטנים האלה, וכתוצאה מכך אפשר לפתוח את המנעול ולאפשר לאינסולין תפקוד תקין. אז מהו הטיפול המומלץ לחולי סוכרת? דיברתי כאן, תיארתי 3 תיאורי מקרה של גם ההמלצה של ארגון הבריאות לסוכרת וגם דיאטה קטוגנית ודיאטה צמחונית. מה באמת מומלץ לנו לחולי הסוכרת? אני יכול לומר לכם שלכל מטופל ישנו את הצורך לתפור חליפה. זה מה שאני עושה אצלי בקליניקה, אני מסתכל על בן אדם, אני תופר לו חליפה, כלומר תוכנית תזונה, תוכנית אימונים, תוכנית כללית, תוכנית של צמחים שתתאים לו באופן אישי. בהתאם למבנה הגוף שלו, בהתאם למצב הפיזיולוגי שלו, בהתאם לנתוני גוף האישיים שלו, בהתאם למצב הפיזיולוגי כפי שציינתי וכולי, ואז אתה מתאם לאותו מטופל תוכנית. אז יכול להיות שלחלק מהאנשים דיאטה קטוגנית תתאים, ויכול להיות שלחלק מהאנשים דיאטה צמחונית תתאים, ויכול להיות שלחלק מהאנשים דיאטה אחרת תתאים. אז לכן צריך לא לשכוח את הנושא הזה, את עיקרון האינדיבידואלי. כמו כן, מספר מילים על השמנה וסוכרת טייפ 2. באופן כללי, 80% מחולי הסוכרת מסוג 2 יהיו שמנים, בעיקר השמנה אבדומינלית, אתם יכולים לראות את הקרס הישראלית שבעבר הייתה מאוד פופולרית, היום כבר אנשים או עם קוביות או עם קרס. זה מתחלק לשני קבוצות, אין את באמצע, כמו בארצות הברית, הם מוחקים אותם תמיד. ולפי זו תיאוריה אחת שמדברת על כך שהשמנה יוצרת סוכרת מסוג 2,
היא השמנה בעצם ההשמנה עצמה יוצרת יותר תאי דלקת, יותר תאים פרו-דלקתיים שמפרישים הורמונים וגורמים פרו-דלקתיים אשר פוגעים בפעילות האינסולין. הם גם יוצרים תהליכים תרשתיים מעורקים, עם אותן נקודות שיוצרות, כמו שסיפרתי לכם מקודם, את אותו תהליך תרשתי כאן בעורקים. כלומר, גורמים לחסימה של העורקים. הם אותן נקודות הפרו-דלקתיות, הגורמי דלקת שמקורם בדם, בתאי הדם הלבנים, שהם נודדים לאזור הבעייתי, אזור שקורא להם אצילום, מה שנקרא. לא לצורך כמובן מבחינתנו, כי אחר כך הוא יוצר בעיה, כי זה דלקת סטרילית, דלקת שיוצרת בעיות אחר כך. ויש לציין שאיזון הסוכרת, או מחלת הסוכרת יותר נכון, היא להביא את המטופלים לרמת סוכר בצום של בין 80 ל-99, אוקיי? 80-99 בצום של 12 שעות או 10 שעות אפילו. וכשעתיים לאחר הארוחה הם צריכים להיות על 140 מיליגרם אחוז בקירוב, אוקיי? כלומר לאחר האוכל צריך להיות מיליגרם אחוז לאחר הארוחה, זה השאיפה שלנו, ככה אנחנו בעצם גורמים להם בעצם להיות יותר מאוזנים, להיות כבן אדם בריא. כמו כן ההמוגלובין המסוכר צריך להיות בטווח של מתחת ל-6.5, אוקיי? המוגלובין מסוכר מתחת ל-6.5. ואז בעצם יצרנו בן אדם שהיה סוכרתי ועכשיו הוא בריא, למרות שהטיפול הוא עם מחלה כרונית בדרך כלל, ואפשר הרבה פעמים להיפטר על ידי מניפולציות תזונתיות מהמחלה עצמה. אוקיי? נקודה חשובה, חומר למחשבה. אם אהבתם את הקליפ הנ"ל, אתם מוזמנים לשתף אותו עם חברים חולי סוכרת או חברים שמתעניינים בבריאות וכושר. זה היה אחד הקליפים, כמובן עשיתי קליפים נוספים על מחלות וכלי דם וכולי. אתם מוזמנים לעשות לנו share, לשתף את הקליפים, לעשות לנו לייק, להירשם לערוץ שלנו ולקבל עדכונים נוספים, והכי חשוב, רק בריאות.